אז צריכים לטפל בזה. עשו לי שלושה ניתוחים וגם שלושה צנתורים. חתפו לי את הראש ותקנו אותו. תקנו אותו. וגם סגרו אותו. שאת יהיה בסדר, כאילו. משרד קבלה שלו. לעני היום כואב הראש, הוא נפל לפני שבוע. רבקה לא עוברת היום ניתוח. את האדם ינתחו מחר. ילדים זו שמחה, כך אומר השיר. וילדים חולים. לגננת שלך. מה זה מגננת? תגיד לה. מה? לא אמרנו, הנה, שוב פעם. לא אמרנו, הנה. די, אתה גדול. תגיד כך, חייבים. זהו, די. אמרנו. הנה, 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 מציעה לך ושדור. גמרנו, זהו. די. גמרנו, זהו ככה. די. די. זה לא היה נורא, נכון? אתה עוד במסדרון. פני ימינה, הדלת האחרונה בצד ימין. אוקיי, תודה. מיטה נוסעת, בוא תראה מה זה המיטה נוסעת. זה מה שהיא נוסעת. זה כל מה שאנחנו נעשה. לא, זה לא קורה. תעלה פה. יאללה, חכה. לקחנו אותו למיון, בדיקת שתן פשוטה, בדיקת דם ושתן, גילו שיש לה אי ספיקת כליות. זהו, מיד התחיל לאכול השדים, להציל את הכליות.